רייצ'ל, דבר ראשון נפתח פה בחגיגות לגיל 70. חתיכת עסקה. רייצ'ל יקרה, אני ואת הגענו לחברה בערך באותו זמן, ושרדנו עד היום, שזה מאוד יפה לשנינו. ובתור אחד שנמצא ככה לפחות בטופ 10 של המבוגרים בחברה, מסתכל עלייך עם המון הערכה בתור הבוגרת של השבט, ואיך את לוקחת אותנו קדימה. ובכלל, המון הערצה לך ולאנרגיות ולחיוביות שלך ולשמחת חיים שאת מוסיפה לכולנו, בנוסף לכל המקצועיות והרצינות. אוהב אותך מאוד, מקווה שתישארי איתנו עוד הרבה שנים קדימה, ושיהיה לך הרבה הרבה טוב. רייצ'ל היקרה, יום הולדת 70 שמח. קשה לתאר במילים כמה את משמעותית לנו, לצוות, לחברה ולי באופן אישי. את נשארת לעבוד אחרי גיל הפרישה, לא כי היית חייבת, אלא כי את לא יכולה בלי לדאוג לכולנו, ולוודא שהכל מתוקתק, מדויק, ושאנחנו אוכלים כמו שצריך. את מסורה, את אחראית, את חרוצה, אבל את גם הרבה מעבר לזה. את הלב של הצוות, את האמא של כולנו. אין מישהו שלא מחכה לאוכל שלך, לחיוך שלך, לתזכורת שלך שהיום יש יום הולדת, ואת מצליחה להפוך את המשרד לבית ואת החברים לעבודה למשפחה. מאחלים לך בריאות, שמחה, אהבה, ושבעזרת השם תמשיכי איתנו עוד שנים רבות, כל עוד יש לך גם את הרצון וגם את הכוח. אנחנו אוהבים אותך מאוד, רייצ'ל. המון מזל טוב. רייצ'ל, המון מזל טוב, שנים ארוכות, בריאות, אושר, כיף, בעיר שלא יודעת מנוחה, בת ים, שיהיה לך כוח לעוד המון נסיעות לסרה ושרון בקנדה. אנחנו נשמור על קשר, רק עזבתי ואני כבר מתגעגע. אז המון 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 מזל טוב, ונהיה בקשר. רייצ'ל היא היפה, חברה שלי, האחת והיחידה והמיוחדת. לכבוד יום הולדת 70, מי מאמין עלייך 70, אבל לכבוד יום הולדת 70, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שיהיו שנים מאושרות ויפות ביחד. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד מחכה לימי שני ורביעי, לקפה של הבוקר, לקשקושים שלנו, לשטויות שלנו, ואני זוכרת תמיד בכיף את העצות שלך, ואת החוכמה שלך, ואת הפרגון שלך. את מדהימה, מדהימה. אני זוכרת מאוד את הטיולים שלנו, לאילת, לדובאי, איזה כיף, איזה צחוק, ושנמשיך ככה עוד מלא מלא שנים. אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. תגידי שלום לניקי. תודה, ביי ביי. Rachel, happy birthday, many happy returns. I'm wishing you an amazing year. Hopefully we'll keep working together for a while. I enjoy every day, not every day, every other day, seeing you, laughing with you, switching on the mazgan, making you upset. No, I'm just kidding. I hope that you and Ofer will have many happy returns, that you travel much, that you visit Canada a lot, and that you will have all the best in life and a lot of health and wealth, and make the most out of it. Action. היי, המון המון מזל טוב, אוהבים אותך המון. תמשיכי לפנק אותנו בדברים טעימים. זהו, מאחלים לך את כל הטוב שיש ואוהבים אותך. מזל טוב! רייצ'ל, האהובה שלנו, יום הולדת 70 שמח, המון המון מזל טוב, שולח לך הרבה נשיקות, בריאות, אושר, שמחה, ותודה על כל מה שאת עושה עבורנו, ואוהבים אותך. היי רייצ'ל היקרה, שיהיה המון מזל טוב, תודה רבה על מי שאת, תודה איך שאת עוזרת לנו, תודה שאת האמא שלנו פה בסקאי, את אחת האנשים הכי מיוחדות שיצא לי להכיר, שתהיי בריאה עד 120, אנחנו אוהבים אותך. רייצ'ל, המון מזל טוב, עוד המון רגעים גדולים וקטנים של אושר, עד 120 שנים מאושרות ובריאות. מזל טוב. 7/7, רייצ'ל בת 70, בבקשה. מזל טוב רייצ'ל!
לך עם הזמן, שהיא תמיד שמחה, מאושרת ואוהבים אותך מלא. רחל היקרה, שמעתי שנהיה צעירה בעוד שנה. לא יודע איך את עושה את זה, אבל רציתי לאחל לך המון מזל טוב ושנים שמחות ומאושרות עם המשפחה ועם היקרים לך, ותודה על כל מה שאת עושה בשבילנו ושאת חלק מאיתנו. אנחנו בכלל עם אותו של משפחה, אז כן. ותמשיכי להביא את החיוך המקסים שלך למשרד ולהיות החברה הכי טובה של תרצה, ושיהיה המון מזל טוב ובכיף. מזל טוב רייצ'ל! אנחנו מאוד אוהבות אותך, רצינו לאחל לך מזל טוב ושתהני ושמחות ובריאות והרבה רגעים של אושר, ובאמת מכולנו ב-HR. אוהבות אותך. רייצ'ל חוגגת 70, המון מזל טוב. הלוואי עלינו חצי מהאנרגיות של רייצ'ל כבר עכשיו. מאחלת לך המון אהבה ואושר ובריאות והמון קרוב ממולא. נשיקות. רייצ'ל, ים של מזל טוב, ים של אושר, ים של בריאות, שתמשיכי להיות איתנו עוד המון שנים. בוא נגיד, מעכשיו מתחילים לפרוח ולעשות ולבלות עם עופר ולבלות עם המשפחה ולהמשיך לטייל בעולם, ושתמשיכי להיות תמיד הבוקקיפר והבקרי שלנו. אוהבים אותך, ואנחנו אוהבים שאת עושה לנו את הדברים האלה ומפנקת אותנו. שרק תמשיכי, וכמו שאומרים שאם יש רק אחת, אז יש לנו את רייצ'ל הזאת במקום הזה, ושיהיה לך את כל הטוב שבעולם. אני אוהבת אותך. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה לי רק את הנקודות הטובות, רואה שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי, חסרות לי כולה כמה תפילות. והשם הוא גם ראה את הרצון שהיה לי, כשניסיתי לא אמרתי נואש, רואה בביזיון שלי, במר שהרגשתי, איך התחלתי שוב כל יום מחדש. והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. שומע מרחם עליי ותמיד עונה לי, ואם עדיין לא ממשיך לחכות, מלא אותי בזה שאת תמיד אוהבתי, תיתן לי כל יום מחדש מתנות, ותנהיג אותי ברחמים כאלו כמו שבעולם הזה נקרא רחמים, שיראו כולם שכן אתה שומע תפילות, ונחייך נהיה בריאים ונשיר. שהשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. ותהיה לי פרנסה, תהיה לי עשירות, ורווקים ורווקות תהיה להם סיווג, תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה, חיים יפים מאושרים שנה אחרי שנה. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר